הרבה פעמים אני נתקל בשאלה, מה ההבדל בין מפיק מוזיקלי למעבד מוזיקלי? השאלה בסדר, היא במקומה. בעבר הייתה חלוקה מסורתית בין שני התפקידים הללו, ולכל אחד היה את תחום האחריות שלו. היום הגבולות התשתשו. מפיק המוזיקלי, שפעם היה עסוק אך ורק בהפקה, בצבע ההפקתי, גם צריך להחליט ממש על התפקידים. המעבד לעומת זאת, גם הוא צריך להפגין ידע ובקיאות בתדרים, במיקסים, במאסטרינג. המפיק המוזיקלי של היום כבר צריך לדעת ללכת את כל הדרך, החל משלב הסקיצות ועד קבלת המוצר המוגמר. אז מה זה פרפרודקשן? מהו התהליך של ההפקה המוזיקלית? בקורס ההפקה המוזיקלית באולפן הביתי ניגע בכל הנושאים והנדבכים של תהליך ההפקה המוזיקלית. החל משלב הבניית הסקיצות, דרך ההקלטות, וכלה בשלב המיקסים והמאסטרינג. נתראה באונו.